אני שמח להזמין את קלת יום העיון הזה, אביבה, בבקשה. ערב טוב. אני צריכה להגיד לכם שאני מתרגשת, אתם רואים את זה ממילא. כדי שאני לא אשכח, אז אני רוצה להתחיל בתודות. והתודה הראשונה והגדולה לחברתי, עמיתתי, פרופסור בציון עיראקי קלורמן, שהרימה את היום הזה. לראש המחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות, שנתן לה רוח גבית, פרופסור מוסטפא קבהא. לדוקטור חיה כץ, אני לא בטוחה שהיא נמצאת פה, אבל היא גם כן הייתה מהמתניעים של האירוע. לאסף שמבי, האחראי על הפקת האירועים באוניברסיטה הפתוחה. לשלומית שמר, שרציתי להגיד שעשתה את השקופית היפהפייה הזו, אבל לא רואים אותה עכשיו. ולמזכירות של המחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות, אלזה שטראובר ודורית גלר, שבלעדיהם שום דבר לא זז. אני מבקשת להודות לכל המרצים והיושבי ראש, מלומדים, שהיו המורים שלי באופן ישיר ובאופן עקיף, לעמיתים לדרך האקדמית, לתלמידים, מכולם מכולם אני למדתי, ולכולם אני מלאת הערכה, הוקרה ותודה. ואני רוצה להודות גם לאותם עמיתים ומורים ושותפים לדרך שנמצאים בקהל ומכבדים אותי בנוכחותם, זה מאוד יקר לי ואני מאוד מעריכה את זה. ולקהל הנחמד והחביב שבא מקרוב ומרחוק, לכולכם אני מודה מקרב לב. אני רוצה לדבר על שני דברים, ואני אשתדל לעשות את זה בקצרה. זה איזשהו סיום כזה, כן? אחד, על הבית האקדמי שלי, האוניברסיטה הפתוחה, האכסניה הכל כך מכובדת של יום העיון הזה. והדבר השני הוא לבטיו של מי שמנסה לחקור את החברה שלו עצמו. אתחיל בכך שאני זכיתי להשתייך לאוניברסיטה הפתוחה, אוניברסיטה שמשלבת מצוינות אקדמית עם שליחות חברתית. אוניברסיטה שמעולם לא התגדרה לה במגדל שן, לא רק כי אין לה מגדל כזה באופן פיזי, אלא בעיקר מתוך כוונת מכוון ומתוך מודעות ותפיסת עולם. ואני רוצה לומר משהו שהייתי אומרת אותו בכל מקרה, אבל אחת כמה וכמה בשמונה במרץ, שזה יום האישה הבינלאומי, אני חושבת שאין מוסד אקדמי אחר, אין מוסד אקדמי בארץ שיש בו כל כך הרבה נשים באחוזים בסגל שלו. דבר נוסף, האוניברסיטה הפתוחה לטעמי הולכת ומזדקרת כמעוז וכמגדל של תקווה בתחום מדעי הרוח. כרבים מעמיתיי שכאן יושבים, במיוחד בשורה הראשונה, גם אני נתקפת לא אחת במה שנקרא בתוגת עתידם של מדעי הרוח. ובתור היסטוריונית כוססת בי לעתים התחושה שמי יודע, אולי באקדמיה הישראלית עתידה של ההיסטוריה, היסטוריה בכלל וההיסטוריה של עם ישראל בפרט, הוא מאחוריה. אבל מה שקורה באוניברסיטה הפתוחה כמעט מעורר תקווה, ואני נזהרת, שיש עתיד. צריך להיזהר בימים אלה, שיש עתיד למדעי הרוח בישראל, והידיעות על גביעתם כנראה היו מוגזמות. עכשיו, בגלל המבנה הלימודים המיוחד של האוניברסיטה הפתוחה, שהוא גמיש, הוא משוחרר מכל מיני כבעונות וכפעונות וקונבנציות של האקדמיה, אני יודעת, האירופית הגרמנית, הנוקשה של העבר, יש לסטודנטים מתחומי דעת אחרים את היכולת, את האפשרות, את ההזדמנות ללמוד קורסים במדעי הרוח, גם אם הם בוחרים מסלול לימודים אחר, ובאופן כזה גם להרחיב את עולמם, את אופק הדעת שלהם, ובעצם בדרך זו גם לסייע בשימורם ובפיתוחם של המחלקות והמסלולים של מסלולי הלימודים במדעי הרוח. ומי ייתן שכמו בתחומים רבים אחרים, גם בתחום הזה תהיה האוניברסיטה הפתוחה חלוצה ופורצת דרך ותבוא למדעי הרוח עדנה מחודשת.
יכולתי להרבות בשבחיה של האוניברסיטה הפתוחה, אבל המחוגים זזים ואני מתקדמת. אני רוצה לעבור לפרק שאני קוראת לו על מצבו של החוקרת תולדות החברה שלו עצמו, שלו, שלה עצמה. ויום העיון, אני אומרת, מי שמכיר את השטיקים שלי, אני בדרך כלל בהרצאות אוהבת לעשות דרש כותרת, לפרש למה בחרתי בכותרת כזו ואחרת, או אחרת. אז החברה הישראלית, התבוננות היסטורית וביוגרפית, ואנחנו מדברים על החברה הישראלית, למרות שרוב ההרצאות, כמעט כולן, התייחסו לתקופה שלפני קום המדינה. לכן נאמר התבוננות היסטורית. קודם כל, זה מתקשר לכך שההיסטוריה של מדינת ישראל לא התחילה ב-14 במאי 1948, ואי אפשר להבין את החברה הישראלית בלי להבין וללמוד את תקופת המנדט. ואני שמחה שהארגון, Association for Israel Studies, שהיה לי הכבוד להיות הנשיאה של התקופה מסוימת, קיבל את התפיסה שישראל סטאדיז זה לא רק מ-14 במאי צפונה. עכשיו, מדוע אני התרכזתי בתקופת המנדט במחקרים שלי, וענית קלעה למטרה באומרה שאני חזרתי ל-34? אני בעצם כבר הגעתי במחקר שלי עד 1987, עד מותו של מאיר יערי. אבל הלב המחקרי שלי נשאר בתקופת המנדט. ואני לא צריכה להגיד לך, אתם כבר יודעים שאני חוזרת ל-1934, והווידוי שלי המקצועי, שאני אומרת שהתקופה שהכי מרתקת אותי, היא התקופה שבין מלחמות העולם, בכלל בעולם, במיוחד בארץ ישראל, ובמיוחד שנות ה-30. ואני מאוד שמחה שהמושבים של יום העיון וההרצאות התכתבו בצורה מאוד מעניינת ומשקפת עם נושאי המחקר שלי. עכשיו, אני שמעתי שבחים רבים על המבנה ועל ההרכב של יום העיון מראש של האנשים שראו את ההזמנה, ואני שוב מודה למארגנת ולמשתתפים. אבל גונבה לאוזניי גם ביקורת שחסר זה וחסר זה וחסר זה, ואני בכוונה לא מזכירה מה. אבל זה מה שאפשר לעשות במסגרת יום עיון אחד שיש בו בסך הכל 12 הרצאות. הביקורת הזו שחסר היא בעצם מחדדת את מה שהיה ידוע לי כבר מלכתחילה, כמה קשה לחקור את החברה שלך, כי אתה יותר חשוף. אבל זה לדעתי זה חוויה בהחלט מרתקת, שיש סיפוק בכך שחוקרים וכותבים וחוטבים על נושאים שמעניינים את הסובבים אותך, נוגעים לסובבים שלך, לא רק לאנשים מן האקדמיה, אלא גם לציבור רחב יותר. עכשיו, אני מצאתי בתקופת המנדט בעצם אפשרות ליהנות משני העולמות. גם לחקור את החברה שבה אני חיה, אבל גם ממרחק, איך אומרים, להרחיק עדות. קודם כל, יש לי כלל, ואני אחזור על זה בעוד כמה דקות עוד פעם, שאינני מתייחסת לדברים שקרו לפני פחות מ-30 שנה. זה לא, בשבילי זה לא היסטוריה. 30 שנה אחורה אני... הספר הראשון שאני פרסמתי, שהזכירה אותו אניטה, אקסודוס, יצא ב-1990, כאשר רוב הגיבורים של הפרשה הזו עדיין היו בינינו ואנשים פעילים, ובאו ואמרו לי, תשמעי, מה שכתב מאוד יפה, אבל זה לא היה ככה, אני זוכר, אני הייתי וזה היה ככה וזה היה ככה. אמרתי, רבותיי, אוקיי, הספר הבא שלי יהיה על בר כוכבה. ישנה פה חברה שלי, פה דוקטור רבקה ניר, שהיא כותבת על בר כוכבה. אמרתי, פעם הבאה נכתוב על בר כוכבה. אז לא הלכתי עד בר כוכבה, אבל הלכתי בכל זאת אחורה. דבר נוסף הוא, ואני חושבת שכאן אני שותפה קצת לעמיתי פרופסור גור אלרועי בעניין הזה, שחלק מהמחויבות של החוקר את החברה שלו הוא לפרסם חלק נכבד מחיבוריו בשפה של החברה שהוא חוקר, וגם בבמות מקומיות, ואני בהחלט מודעת שיש לכך מחיר כשאתה כותב בשפה שהיא קצת זניחה. אני בתוקף תפקידי כראש הוצאת הספרים של האוניברסיטה הפתוחה השתתפתי ביריד הספרים בפרנקפורט, ושם היה סדנה בנושא של המעבר לספרים דיגיטליים, והם אמרו, אוקיי, עכשיו אנחנו, let's talk about books,
about languages of 500 million readers and more. אוקיי, בסדר, זה סינית, ערבית, ספרד, אבל אנחנו לא שם. עכשיו עולה כמובן השאלה, עד כמה היותו של החוקר חלק מן החברה הנחקרת משפיע על המחקר שלו, על האיכות של המחקר שלו, מה שנאמר פה קודם, האובייקטיביות, אם אפשר לדבר על כך. עכשיו, אני לא מתכוונת לכך, אתם יודעים, אומרים שהיסטוריון צריך להבין את הציידגייסט, את הרוח הזמן, אז אולי הוא גם צריך להבין את החברה גייסט, כן? את רוח החברה שהוא חוקר. אלא מטריד אותי היבט שעלול להיות שלילי בכתיבה על החברה שלך, ואם אתם שומעים איזושהי ביקורת מסוימת, אז יכול להיות שהיא לא רק באוזני השומע, שעל אנשים שכותבים על החברה שלהם תוך כדי השמעת טרוניות ומענות והאשמות, לפעמים אפילו עד סיפה, הייתי אומרת, של שנאה עצמית חלילה, ומנגד איזושהי כתיבה שאתה מרגיש בה איזשהו גוון של אפולוגטיקה. אז אני רוצה לומר לכם, בי נשבעתי שניסיתי להימנע גם מזה וגם מזה, ואם הצלחתי, לא אני אשפוט. האמירה הבאה שלי שאני מתכוונת לומר, אני מקווה שהיא עומדת באמת המידה שהצפתי כאן קודם, כשאנחנו מסתכלים על החברה הישראלית בהתבוננות היסטורית, אני סבורה שאי אפשר שלא להתפעל מהעושר התרבותי והלשוני של החברה הישראלית לדורותיה, לגווניה, לעדותיה וכן הלאה. ואני אלך עוד צעד אחד, ואני עושה את זה מאוד בזהירות, אתם אומרים, אני לא זזה, אבל אני עושה עוד צעד אחד בזהירות. אומרים, אתם יודעים, אומרים, לא לומדים מההיסטוריה, מי ש... כן, שאומרים, ההיסטוריה חוזרת פעמיים, כמו שאמר מרקס, פעם אחת כטרגדיה, פעם השנייה כפרסה. אני חושבת שבימים אלה, מי שחוקר את תולדות הציונות, נחרד עוד יותר מן הסילוף שנעשה בה בשנים האחרונות. עכשיו, כמי שחוקר את תולדות הציונות, ולא מתביישת לומר פה, בלי להיכנס לפירוט מה משמעות הדבר, אבל רואה את עצמה כציונית, אני מרגישה צורך לומר שבצירוף העמדה אולי שאתם יכולים להגיד האידיאולוגית והתובנות המחקריות, אני מרגישה צורך להצהיר ש... שמע אולי קצת בומבסטי, אבל שאני לא אתן למי שמחלל או מעוות את המשמעות של הציונות במלל או במס, לא יגזול ממני את הרצון ואת היכולת ואת הנכונות להגדיר את עצמי כציונית. ואמרתי, אני לא מדברת על דברים שקרו לפני פחות מ-30 שנה, אבל מלחמת ששת הימים הייתה כבר לפני, אנחנו מתקרבים ל-50 שנה, ואני רוצה לומר בזהירות המרבית שעל פי כלל ה-30 שנה וההתבוננות ההיסטורית, הביוגרפית, ויכול להיות גם, אני יכולה להגיד אפילו האוטוביוגרפית, כי הגיל שלי הוא לא סוד פה היום, ש-1967 על שלל אירועיה הולכת ומסתמנת עכשיו אני נזהרת בשם העצם, כדבר הגרוע השני ביותר, הגרוע ביותר השני שקרה לעם ישראל במאה ה-20. כן. הדברים שלי הוגדרו בסדר היום כדברי סיום ולא כדברי סיכום. כי את יום העיון הזה אי אפשר לסכם, מפני שנאמרו פה דברים רבים, אני רשמתי לעצמי נקודות רבות ובוודאי יהיה בשיג ושיח עם הכותבים. זה סיומו, אז אני מסיימים את היום הזה, ואנחנו גם, עם כל זה שאומרים פרישה, אבל אני מסיימת כנראה איזשהו פרק בחיי, אבל לאנשי האקדמיה אני חושבת יש איזושהי פריבילגיה, כן? אבל מי יכול למנוע מאיתנו להמשיך לחקור ולכתוב ולפרסם וכן הלאה. אז אני לא יודעת בדיוק כרגע ממה אני פורשת, זה אני אלמד אולי בעוד חצי שנה. אני רוצה לומר, וזה גם כן אולי מתכתב עם הדברים של אמניתה, המבט שלי לאחור הוא מאוד מפויס, והמבט שלי קדימה הוא מלא תקווה.
ובפרפרזה על שיר, על שורה משיר שאני עוד מעט אחזור אליו, אני אומר כך: אזכור גם אזכור מה ערכה הדרך, ואזכור גם מה קשתה הדרך, ויותר מכל אזכור מה יפתה הדרך, והיא עוד ארוכה ומלאת תחנות, לו יהי. עכשיו אני אספר לכם משהו מאחורי הקלעים של ארגון יום העיון הזה. שהמעורבות שלי הייתה מינימלית וכל הקרדיט מגיע לבציון. כולנו יודעים שזה יום האישה הבינלאומי, אז אמרו לי, תשמעי, אולי אחד המושבים יהיה עם כותרת, משהו שמתקשר ליום האישה הבינלאומי, למושב בנושא נשים, בנושא מגדר. וחוץ מזה, את בעצמך אישה, אז טוב, אמרתי, זה אני לא מכחישה. אבל לטוב ולמוטב, הנושא המגדרי פרסה, כפי שהוא, הוא לא נושא מובהק בביוגרפיה המחקרית שלי, למרות שאני עסקתי בו במרומז והוא הרוג כחלק אינטגרלי בעבודתי, מפני שתסלחו לי כבר על המטבע שהיא אולי שחוקה, שחוקה, שאומרים כמובן שאי אפשר לספר היסטוריה אם זה רק his story ולא גם her story, זה מובן מאליו. אבל אני סבורה ואני חושבת שאתם תסכימו איתי שיום העיון כפי שהוא יצא בסופו של דבר הוא מאוד מתאים לציון יום האישה הבינלאומי בייצוג המכובד של דוברות בין בין המשתתפים ובנושאים של ההרצאות. וכל הדברים האלה צמחו באופן טבעי, שזה מה שטוב ומה שיפה ומעיד על מצבו של המחקר. עכשיו ממש לקראת סיום. בתולדות הציונות, בתולדות היישוב, בתולדות מדינת ישראל, שמור מקום של כבוד לדברי שירה וסיפורת. יצירות ספרותיות שיקפו וייצגו הלכי רוח והם גם עיצבו אותם. כמובן עולה גם השאלה של הספרות כמקור היסטורי, זה כמובן נושא לדרשה לפרשת שבוע אחרת. ומי מאיתנו לא מכיר את השיר שלום רב שובך ציפור הנחמדת שהפך לשיר מכונן, ואני רוצה לנצל אותו כקולב להגיד את שבחי ארץ ישראל. כי אני באתי לפני 10 ימים מארצות הקור, וזאת הזדמנות להודות לפרופסור יעל זרובבל שיושבת כאן ומארחת אותי בנדיבות רבה באוניברסיטת רטקרס, ושם קר ומפחדים להחליק על המדרכות, אז הנה באים לארץ ישראל שטופת השמש. עכשיו בתור הוקרה לאושר היצירה השירית בעברית ולכבוד יום האישה, אני בחרתי לסיים את דבריי בציטוטים קצרים מפרי איתן של משוררות. אחד זה ציטוט ואחד זה יהיה ככה קצת פרפרזה. תחילה, אם מדברים על משוררות ומשוררת ועל התרבות העברית וכן הלאה, איך אפשר בלי לאה גולדברג, ואני מתוך שירי סוף הדרך, אבל אל תייחסו יותר מדי חשיבות לעניין של הסוף, כן? בית אחרון מתוך שיר שעל שורה ממנו אני עשיתי פרפרזה לפני כמה דקות, וזה דברים שמבטאים את תחושתי. למד את שפתותיי ברכה ושיר הלל, בהתחדש זמנך עם בוקר ועם ליל, לבל יהיה יומי היום כתמול שלשום, לבל יהיה עליי יומי הרגל. עכשיו איפה אני? סיום שלב, התחלת שלב, המשכיות, רציפות. אז עד שאני אחליט, אני אקח משהו מנעמי שמר, שאתם כולכם מכירים ואתם יודעים, די קשה לקרוא שורות של שיר שמולחן ואנחנו רגילים לשמוע אותו בשירה, לכן אני לא אומרת אותו מילה במילה כדי שלא אתחיל לשיר חלילה. והוא אמר, כן, לפעמים החגיגה נגמרת, לפחות זו של היום, וצריך לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב ולהתחיל מבראשית, או פשוט להמשיך. אז תודה רבה לכולכם, אנא סעו בשלום הביתה איש ואישה, ותודה רבה לכולכם.